אני למשל מאוד אוהב את הצבע ורוד, זה הצבע האהוב עליי, התחתנתי עם חליפה ורודה. לא, חתונה עם חליפה ורודה זה גדול. איזה אלוף, אשתך זרמה, זה עוד יותר גדול. היא זרמה, כן. את מבינה, כי אני באתי ואמרתי, אין מצב שאני לא עומד בחופה, ואני לא מתחתן עם חליפה עם צבע שאני ארגיש בה כאילו וואו. זה מושלם בעיניי, אני בהלם. מבינה, וחבל שאנשים מזלזלים בזה. חליפה שחורה נגיד לחתונה. שמם, אני עפה על זה קודם כל שעשית מה שאתה רוצה. זה קטע, כי ורוד דווקא מסמל חופש ויצירתיות, אז דווקא שבחרת בוורוד והלכת איתו עד הסוף, זה כאילו סופר ורוד, זה ורוד על ורוד. כאילו לקחת את הוורוד שלך עד הסוף. הרי ורוד גם עשוי מאדום, כדי להיות יצירתי צריך להיות גם עם ביטחון. והאדום מסמל ביטחון. אז כאילו הוורוד והאדום בתוך הוורוד, אז יש לך ביטחון להראות, היה לך ביטחון ללכת איתו עד הסוף. כאילו מעניין, הוורוד כנראה יושב אצלך במקום משמעותי במפה, הייתי רוצה לבדוק את זה, אבל... הלוגו שלי גם. זה סופר מגניב, אז זה עוד, קודם כל אתה בטח בן אדם מאוד מאוד יצירתי, זה צבע שמדבר הרבה על יצירתיות וככה לעבוד ולהוציא את עצמך החוצה, וזה בן אדם של חופש, שהוא צריך לעשות את מה שהוא אוהב, שהוא צריך לעשות ולא לדפוק חשבון, והוא יתקדם ויעשה ככה בלי יותר מדי להתעסק במה אומרים. אם הכרת אותך בכמה דקות הקרובות, אני נראה לי שזה באמת הטיפוס. לגמרי. אז כאילו לא סתם אתה אוהב את הוורוד, זה סופר מגניב, זה שאני אומרת, הצבעים זה סופר מגניב, אתה מגלה עולם, אתה מגלה אנשים.